בוקר טוב אנשים. היום אנחנו עושים טיול לנחל דרגה וזהו. מה אתה מצלם אחי? כי בוקר, אחי. זה הזמן לצלם. אנחנו עדיין לא יפים. לאן אנחנו נוסעים שכחתי? אני לא יודע בכלל, אני סתם בא. לנחל דרגה. דרגה, לעשות דריפטים. זה יהיה כזה. אתה הכי מצחיק שלא הבאנו את הפינג'אן. כן, אנחנו מחממים תה בבקבוק מים. טוב חברים, הגענו לאזור עם קצת טיפוסים, אנחנו מתארגנים ואת ההמשך אתם כבר תראו בסרטון. קרנו לקפה. בכמה מילים. סיימנו! כן, זהו, נגמר. הגענו לסוף. מספיק. הנה, צלם את החבר'ה. עוד פעם חבר'ה, מה? טלי, איפה את? הרבה מוטיבציה היה פה היום. כן. אנשים חזקים. יאללה. אוכל, הנה. אוכל, זה הסוף, בדרך כלל. תני צ'יפ למצלמה. מי שאומרת אוכל צריכה לתת צ'יפ למצלמה. גודי, תן צ'יפ.